אגיד לכם משהו. רגע. מחילה מכל העומדים, אני ממש מבקש מחילה. לנשים אני יודע שיש מקום שם, אני מקווה שהשידור עובד. יש מקום ממוזג בבניין ממול. גיליתי משהו מעניין. פגשתי השבוע יהודי, עוד פעם אני אומר את זה בשבילכם, דיברתי על זה כבר, אבל זה יכול לעזור לך, אבל לבזבז הרבה כסף. אני אומר משהו קצר ואז השיעור התחיל, בסדר? פגשתי יהודי, זה כבר השני שאני פגשתי, שהוא היה בריא ברוך השם, בריאות טובה, והוא פחק ככה, פתאום הוא ממש מרגישים שהוא רזה. אמרתי לו, בא, איזה יופי, רזית, עשית משהו, ניתוח אולי, משהו? לא. שמעתי אותך פעם אומר, להתפלל על דיאטה. כל יום אני מתפלל, זה 3 תפילות ביום, מתבודד עם בורא עולם, מדבר איתו דיאטה, מנדנד לו כל הזמן. אני אוכל 3 מלפפונים, אני נהיה שבע, השתבח שם עולד. בדרך כלל זה היה 3 לאפות, עכשיו זה 3 מלפפונים. הוא הוריד 25 קילו. פגשתי אחר, לפני כן, שגם כן התחיל להתפלל על זה, הוריד 52 קילו. הוא היה לפני חתונה, אמר יאללה. לפעמים אנחנו לא יודעים להעריך את הכוח שיש לנו בפה. הרבה קשיים כל אחד ואחד מכם חווה בחיים שלו. כל אחד במשברים שלו. יש בן אדם שעובר את המשברים הנפשיים, יש אחד שעובר את המשברים הכלכליים. תדעו לכם, אחים יקרים שלי, הכוח שיש לכם בפה, בתפילה שלכם לבורא עולם, בשיר השירים שלמה המלך אומר, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה. השמיעיני את קולך. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמיע לי את הקול שלך, כי הקול שלך ערב. הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב לשמוע את הקול של הבן שלו. אבל גיליתי עוד משהו קטן. לפעמים אתה בא לקשוט הסרוכים, ואתה מרגיש פתאום שהבטן קצת מפריעה לך, ואז אתה אומר, יופי, הגיע הזמן קצת לעשות דיאטה. לא בגלל מה יגידו אנשים, אלא אתה יודע, שנוכל לקשור סרוכים. אם לא נצטרך ללכת עם נעלי בית, זה בלגן. אמרתי לעצמי, כמה אני צריך להוריד? איזה 5 קילו, אחר שאני רק אגיע לסרוכים, זה מספיק. אבל התחלתי להתפלל. בדרך כלל, ארוחת צהריים, צלחת מלאה. אני מתחיל להתפלל, פתאום אני מרגיש שאתה תמודה שלי, דיאטה. ואז הבנתי שכמובן כוח התפילה הוא חד. זהו, פתאום נגמר לי התאבון, לא בא לי לאכול את החצי צלחת. ואני עושה שנורר מהבנות שלי, מי רוצה לאכול, בואי תגמרי את הצלחת, שאמא לא תכעס עלינו שאנחנו לא גומרים את האוכל. מצאתי מישהי, גמרה את האוכל, השתבח שם, וכך אף אחד לא ירגיש, הכל בסדר. כשאתה מתפלל, זה גם נכנס לך לתת מודע. כשאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, יש בזה פסיכולוגיה אדירה, זה החוכמה האדירה שהקדוש ברוך הוא הוריד. כשאתה מדבר על זה עם הקדוש ברוך הוא, התפילה, כוח התפילה כמובן שבורא עולם מוריד עליך דברים טובים. אבל בנוסף, המוח שלך שומע את המילים שאתה אומר. אז לכן, אני אומר לכם, בבקשה תנסו, לכל אותם שבאמת רוצים קצת להוריד במשקל, כל אחד והסיבה שלו, בריאותית, יש כאלה שיש להם סוכרת, נטייה קצת לסוכרת. וקשה להם להימנע משוקולדים. עוד פעם, אני לא חס ושלום יורד על אף אחד, כל אחד נולד. ואני מבין את זה שיש אדם שנולד עם יותר תאווה, פחות תאווה, אי אפשר לשפוט אף אדם בעולם. אבל לפעמים הולכים מיד לכל מיני כדורים, לכל מיני פרסומות שאנשים עושים. כל אחד בסדר. אני רק אומר לכם, לפני כן בבקשה תנסו את מה שאני אומר לכם. רק להתפלל. להתפלל על זה לבורא עולם. אבל מה שנקרא... בוא, שב לידי, בוא צדיק, בוא. אתה צריך לשבת לידי. אדם, תנסו את זה, באמת תנסו את זה. כשאתם יוצאים את 5 דקות, 10 דקות שלכם, יוצאים החוצה, דבר עם בורא עולם, תגידו לו, אבאלה, תשמע, קשה לי עם הסרוכים, קשה לי עם השידוכים, כל אחד והקשיים שלו, קשה לי עם הסוכר, תרפא אותי, תעזור לעשות דיאטה. אתם תראו, אני אומר לכם, חסכתי לכם הרבה כסף, וגם לפעמים אתה עושה דיאטה, אתה אוכל כל היום עגבניות, אתה נהיה בדיכאון, רק מלחשוב על זה. כאילו, ארוחת ערב עכשיו, מלפפון עם קוטג', יא, בבא, זה, אומר לך, זה, לפעמים אתה אומר, עדיף לחיות 50 שנה עם סטייקים, מאשר 70 שנה עם מלפפונים. אפשר לאכול סטייק, ולהיות שבע, ולהרגיש בריא, ובורא עולם גם יעזור לך להוריד מהמשקל. צריך לשמור על הבריאות, כי זה מצוות עשה מהתורה,
נשמרתם מאוד לנפשותיכם, לא יכול דברים מיותרים, אבל לפעמים קשה לנו. כל אחד יודע שיש דברים שמלאים בכל מיני חומרים לא כל כך בריאים, או אותו מרביץ בקבוק קוקה קולה שלם, השתבח שמו לעד. כוס אחת, זה גם כמה זה כפיות סוכר, השתבח שמו לעד. אני מבין את הקושי, זה הנקודה. הקושי הוא הרצון העל שיש בתוכנו, ואת הדבר הזה אפשר לבקש מבורא עולם. שינתק מאיתנו את הקושי הזה, והתפילה עוזרת. עכשיו, בעזרת השם, נתחיל את השיעור. עוז, אנחנו ברשותכם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. שלום לכולם. אנחנו, בעזרת השם, קודם כל צריכים להיות בשמחה. חלס כבר עם הדיכאון, מספיק. רק שמחה, רק עושר. ברוך השם, באמת כיף. העולם יפה. תקשיבו, אחים יקרים שלי. אמרתי לכם שכל יום שלישי שנגמר, יורדת לי אבן מהלב. עברתי את יום שלישי, יום שלישי הבא, אני צריך עוד פעם, מה שנקרא, לסקרן, לשעשע, להביא לכם חומר חדש, שלא תגידו, תשמע, בסדר, דיברת על זה שבוע שעבר. וזה לא קל, גם בזה אני מתפלל לקדוש ברוך הוא. חשבתי לעצמי, דבר שעשה לי טוב בחיים, עשה לי ריפוי בתוך הלב שלי. מה המתנה שאני יכול לתת לכם לקראת שנה הבאה? שהשנה הבאה תהיה טובה יותר. שנה הבאה שתהיה בעזרת השם, זיווגים, כל התור הזה שמחכה פה, אחרי הזה, כואב לי. יאללה, בורא עולם. תן להם את הזיווגים, תן לכל אחת ואחת הבעל שלה, לכל אחד מהצדיקים. הייתי אתמול באילת, היום חזרתי עכשיו מאילת. אני, אם כבר דיברתי על זה, אני רוצה להגיד לכם, שתדעו לכם שהמשיח בפתח. בפתח, אבל ממש קרוב. ואני לא בן אדם שזורק ככה, אתם יודעים, מהפה סתם דברים. זה לא יאומן מה שחוויתי שם, בעיר הדרומית הזו, שזו עיר שיש בה הרבה, מה שנקרא, בילויים. לא באים לשם בשביל להתחזק בתורה ויראת שמיים. באים לשם קצת לעשות. זה פשוט לא יאומן. היה שם אולם ספורט, בן פורת יוסף, כל כך הרבה אנשים. ברחוב, זה מה שהפתיע אותי. אני הולך ברחוב, נהג מסעי דופק ברקס. ערביגל! שמע, חוח, אתה יודע, שם בן אדם, ערביגל. תמשיך, שלא תעשה, אני אחבק אותך, אנשק אותך, אצלם אותך, מה שאתה רוצה, רק אל תעשה לי, תעשה בלגן בכביש. אחד עוצר את המאזדה באמצע הכביש, וצופרים לו מאחור. כמובן שאני לא התווכחתי איתו, אמרתי לו, אתה רוצה רותק? אחים יקרים, יש צמא מטורף. עם ישראל, יש פסוק בנביא שאומר רגע לפני הגאולה. וישלחתי רעב בארץ. אני אומר את זה עשרות פעמים, אבל תקשיבו למילים. עכשיו, לא תגידו, באים אליי חבר'ה שגדלו בבית, אתה יודע, חרדי. עד לפני כמה שנים לא היה שם בכלל תלמוד תורה. הם כולם גדלו במקומות שלימדו אותם צ'רניחובסקי, ביאליק וכל מיני דברים רחוקים מבורא עולם. הבחור רואה סרטון, לא יודע איך הוא קופץ, זה מגיע אליו, איכשהו. בחור שגדל בן 20, בן 30, שגדל בעיר שלא על אדני התורה, באמת, ואני לא מזלזל בהם, אני מאוד מאוד, פשוט כל כך נהניתי שם. שהוא רואה סרטון, ובוחר, אומר, וואלה, אני הולך אחרי זה. הוא מתחיל פתאום לאט לאט להשתנות, מתחיל להבין דברים, מתחיל להכיר, שמה, יש בורא לעולם, ואני יהודי. מתחיל לחקור מה זה יהודי. זה ממש התגשמות של הפסוק, והשלחתי רעב בארץ. הקדוש ברוך הוא אומר לנביא, זרקתי רעב בארץ, לא רעב ללחם. ואנחנו רואים את זה, ברוך השם, יש שפע גדול של אוכל. ולא צמא למים. אפילו שלא יורד גשם, בורא עולם נתן חוכמה של ההתפלה של המי. איזה מתנה. התפלה של מי ים, משתבח שמו לעד. זו מתנה גדולה. בורא עולם זרק חוכמה לעשות התפלה, והנה יש לנו מים בלי עין הרע בשפע. לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. אנשים עוזבים. חזרתי למלון, ב-12:30, והיה שם, זה היה מלון, היה במקום ממש מרכזי שם. עמדתי ואמרתי, ברוך השם, שבעולם ספורט היה יותר מאשר פה. לא בגלל שאני מקטרג עליהם. הגיע הזמן שנשנה את המשוואה הזו. נשנה את המשוואה ועוד פעם, רק לטובתם. אז תהיו רגועים, תחזיקו עוד קצת חזק. תחזיקו עוד קצת חזק. הגאולה בפתח. כי מיד לאחרי זה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא,
שיבוא בעזרת השם ויבשר לנו את הגאולה, ובעזרת השם תהיה גאולה אמיתית לעם ישראל. כל אחד והכאב שלו והצער שלו, שבעצם הצער של כולנו, זה, של כל אחד זה צער של כולנו. אחרי השיעור באו גם כן בנות שידוכים, בנים שידוכים. השם יעזור לי, אני מתפלל על זה, אני לא יכול להבטיח שבעזרת השם אני אמצא את האדם הנכון, לשים אותו, שכל המאות הבחורים האלה, הצדיקים, שרוצים את אותה בחורה ששומרת שבת, ואותה בחורה, זה כל כך הרבה, זה המון, זה המון, זה מקריית שמונה ועד אילת, זה המון, המון בנות שאומרות לי, הרב, אני שומרת שבת, ברך אותי בזיווג, מה, את לא מוצאת בחור? הרי לפני דקה ניגשו אליי 50 כאלה, שומרי שבת, רוצים בחורה שומרת שבת. השם מזכה אותי, תתפללו על זה, שאני אזכה אולי להיות השליח שמקשר את הקצוות האלה, כי אני חושב שבת ישראל שרוצה להתחזק ולשמור את השבת, ובחור צדיק שרוצה להתחזק, קצת קשה בבית לפעמים. עם כל הרצון שלהם, קשה להם בבית, אתה יודע, הוא חי בבית ש... אז להיות לבד, כמה זמן הוא יחזיק מעמד? ברגע שבעזרת השם נחבר ביניהם, נקים בתים בישראל, זה יהיה פה רווח עצום, רווח עצום. גם אנחנו מרוויחים שעוד בית בעם ישראל, עוד ילדים טהורים ירדו לעולם, ואנחנו מרוויחים שבעצם נותנים להם את הכוח להמשיך בדרך העולה בתל. והמתנה שאני רוצה להגיד לכם עכשיו, אמרתי אותה שנה שעברה, אני רוצה קצת ברשותכם לפרק אותה קצת, זאת אומרת להרחיב את היריעה. יש שני סוגים בעבודת השם. שניהם טובים ונכונים. יש עבודה מתוך יראה, מתוך פחד. מפחד מהקדוש ברוך הוא. היה לי תלמיד כזה בשיעור, שהיה אומר לי, הרב, אני את השיעורים שלך לא מפספס. עכשיו אני מכיר אותו, יש לו יצר רע גדול. לא רוצה לספר יותר מדי. אבל פעם אחת הוא בא אליי ואמר לי, הרב, נפלתי. עכשיו, אני רגיל לזה. מה קרה, צדיק שלי? הכל בסדר. בוא נתקן. בדרך כלל אני רגיל, נפלתי פה, אתה יודע, דברים רגילים. הוא אומר לי, לא, עשיתי שוד אתמול. וואו. אבל השיעורים שלי הוא בקבוע. אמרתי לו, מה... כן, אני יודע, כאילו, למה אתה בא לשיעורים? זה לא בדיוק שאתה כל כך עלאות אחרי זה, כי באמת יש לו יצרה. אומר לי, הרב, יום שאני לא בא לשיעור. למחרת הולך לו מנחוס, לא הולך לו כלום, מפסיד פה, תאונה פה, דוח שם, מה, על הפנים. הוא הבין שבורא עולם, מה שנקרא, תופס אותו קצר. אומר לו, תשמע, תבוא לשיעור, לא תבוא, אתה תשלם. והוא מפחד. אני מכיר הרבה אנשים, גם אני עושה טעות, בורא עולם, טח! הגל תפוס את עצמך בידיים. זו דרך שנקרא, דרך עבודת השם מתוך יראה. או יותר נכון, תשובה מתוך יראה. כולנו בעלי תשובה, כולנו חוזרים בתשובה. אבל זו נקרא תשובה מתוך יראה. שאדם אומר, תשמע, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא, החיים שלי בידו, הפרנסה שלי בידו, אשתי בידיים שלו, הילדים שלו. ואז הוא אומר לעצמו, תשמע, אני ילד טוב, לא רוצה לעשות בעיות. זו נקראת תשובה מהירה, מעלתה גדולה מאוד, בלי זה אי אפשר. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שיש בעל הבית לעולם. זו האמת. אבל הגמרא במסכת ראש השנה יומה אומרת כך, אדם שחוזר מתוך יראה, אדם שחוזר בתשובה מתוך יראה, עוד מעט אני אסביר מה זה נקרא לחזור בתשובה. מתוך יראה, אבונותיו נמחלים לו. נמחלים לגמרי. וזה כוח אמיתי, תדעו לכם, אחים יקרים. כמו שאמרתי שבוע שעבר, אם אתה מאמין, בשם רבי נחמן מברסלב, אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. יש אנשים שאומרים, הרב, את העבירות שאני עשיתי בחיים אפשר למחוק, והוא כופר בבורא עולם כשהוא אומר את המשפט הזה, כי מי שאמר לך על העבירה, הוא אמר לך גם על התשובה. ושב ורפא לו. ביום הכיפורים אנחנו אומרים את הפסוק, כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם, מכל חטאותיכם, לפני אדוני תתארו. מכל חטאותיכם. בתפילה אנחנו מסיימים ברוך אתה השם מלך מוחל וסולח לכל עוונות עמו ישראל שנה שנה בשנה בשם ומלכות. מה השם סולח? השתבח שמו לעד. הגמרא אומרת שאדם שחוזר בתשובה מתוך יראה, מתוך פחד, עוונותיו נמחלים לו. לעומתו, נמחלים לו זה אומר שנמחקים לו העוונות, אבל לפעמים צריך למרק אותו. ולפעמים אתה רואה בעל תשובה שחוזר בתשובה, פתאום העסק שלו בדיוק עכשיו מתחיל לו בעיות בעסק. פתאום מתחיל לו כל מיני דברים, והוא אומר, בוא נע, מה קורה פה? זה חלק מהתהליך, בורא עולם בודק אותך, לראות איך אתה מתקדם, אם אתה רציני, אם אתה באמת מאמין, אתה הולך איתו או לא הולך איתו.
דבר יקר קונים, אישה מיוחדת, אתה צריך לחזר אחריה, אתה לא יכול, היא לא פשוטה שהיא תבוא לכל... אתה צריך לחזר. להבדיל, אלף אלפי הבדלות, אותה מידה כשאתה עובד מול הקדוש ברוך הוא. אתה צריך, מה שנקרא, להראות נאמנות, להראות נאמנות, ואמרתי לכם, חבר אמיתי נמדד, לא ב-12 בצהריים, שהוא בא לך לברית ואוכל אנטריקוט ואוכל כל מיני דברים טובים, הוא בא בגלל האנטריקוט. חבר אמיתי נמדד ב-3 בלילה, כשאתה קורא לו ואומר לו, אחי, אני צריך אותך עכשיו, שתבוא אליי, תאסוף אותי, והוא בא ואוסף אותך. זה חבר אמיתי. לכן ככה הקדוש ברוך הוא בדיוק. אבל יש תשובה אחרת, אחים יקרים. יש תשובה אחרת, טובה יותר. לא, אני אומר את זה. חז"ל אומרים את זה. תשובה טובה יותר, אבל המתיקות שבתשובה הזו, אני רוצה להסביר לכם מה שכתוב בגמרא, מאוד חשוב שתבינו את זה. הגמרא אומרת שמי שחוזר בתשובה, רכב יונדאי כסוף, חוסם, בבקשה. ג'יפ יונדאי כסוף, חוסם, בבקשה. יש פה ג'יפים, משתבח שם מול ה... תקשיבו, אחים יקרים. לא לאבד ריכוז, לא לאבד ריכוז, זה סך הכל. תקשיבו, אחים, יש לנו רק שעה ביחד. בואו ננצל אותה, באמת. אני רוצה לתת לכם מתנה גדולה. הגמרא אומרת ככה. מי שחוזר בתשובה מאהבה. אנחנו נלמד מה זה תשובה מאהבה. אני לא רוצה לזרוק משפטים באוויר. אני אגיד לכם את האמת. בתור בחור צעיר, בתור נער, בתור בוגר, הרבה דרשות שמעתי בחיים. סיסמאות. זה נכון, אבל אני לא מצליח להבין מה זה תשובה מאהבה. אני אשתדל היום גם להסביר מה זה נקרא תשובה מאהבה. בדחף הפנימי הזה, הקטנצ'יק הזה שיש לנו בפנים, מה זה נקרא תשובה מאהבה? בכלל, איך לאהוב את השם יתברך? יש אנשים שאומרים לי, הרב, עזוב, אני עובד אותו, אני לא אוהב אותו. הם לא מתביישים להגיד, וזה נמצא אצל הרבה אנשים בפנים. אני עובד אותו, אבל לא אוהב אותו. אומרת הגמרא כך, וזה אני בעצם נגיש לכם מתנה שאני למדתי אותה ואני משתדל לעשות אותה בכל כוחי. ואני יודע שזה באמת באמת משהו שיכול לפתור מכם הרבה הרבה קשיים שתצטרכו חלילה לעבור בחיים שלכם. שלא יבואו פשוט הקשיים האלה. אומרת הגמרא, אדם שחוזר בתשובה, מהיראה, אבונותיו נמחלים לו, אבל יש אבונות חמורים שיכול להיות שהוא יצטרך קצת, שיהיה לו קשיים בחיים. אבל אם הוא חוזר בתשובה מאהבה, כך פסק מורנו ורבנו, ועטרת ראשנו, רבנו עובדיה יוסף. מי שחוזר בתשובה מאהבה, יש לו שתי מתנות מאוד גדולות. א', כל העבירות שלו נהפכים לו לזכויות. ב', הוא לא יצטרך לסבול שום איסורים. זאת אומרת, הוא חוזר בתשובה, הוא כמו תינוק שנולד, וכל העבירות שלו נמחקו לגמרי, וגם אין רושם של העבירה, דהיינו. אין איסורים באים עליו. זה מה שנקרא כתריס שעומד בפני הפורענות. מלאך המקטרג עומד למעלה ואומר, ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת, מתחיל לדבר שרה על יהודי, מיד באים אותם מלאכים שנוצרו כתוצאה מזה שהוא חזר בתשובה מאהבה. עוד פעם, חזר בתשובה זו מילה מאוד כוללת, הוא תיקן את עצמו מאהבה. הוא השתפר מאהבה. ולפעמים אתה אומר לבן אדם, אני אומר את זה גם לעצמי, להיות צדיק גדול אני לא יכול. להפוך בני יום אחד, להיות צדיק גדול, אני לא יכול. זה לא מציאותי שאני אגיד לעצמי, יגאל, תהיה צדיק גדול. אבל להשתנות, להיות קצת יותר טוב, אני כן יכול. אני כן יכול. אני יכול לעשות עוד משהו לכבוד השם יתברך, אני יכול. אני יכול לגנוב עוד שיעור שאתה יודע, קשה ללמוד כבר כל השיעורים, אני יכול לגנוב. אתמול זה קרה לי. אתמול היה שיעור עד מאוחר בלילה וכו' וכו'. ורצו שאני אתן שיעור באולפנה של בנות שם. אולפנה של בנות באילת. אמרתי, שיעור אחד. האמת שתיאמו את זה קודם לכן. הוא התקשר אליי, אמר לי, הרב, אתה כבר מגיע לאילת. סגרו איתך את כל הזה. אנחנו מבקשים שתבוא ב-10 בבוקר לאולפנה של בנות. אני אבוא ב-10 בבוקר, מתי אני אחזור? אני צריך לחזור נסיעה של 4-5 שעות. מתי אני אגיע לבני ברק? יש לי שיעור אחרי זה, את השיעור הזה. ואז נדלקה בי אותה, הנקודה שאני תמיד מדבר עליה, שאני חושב שכדאי לכם לקחת אותה אליכם. מגיע לבורא עולם שאני אעשה עוד מאמץ קטן. מגיע לקדוש ברוך הוא שאני אעשה עוד מאמץ קטן ואני אתן עוד שעה אחת, וזה לא קל, תראו לכם, אנרגיה, אתם חושבים ששיעור זה רק לדבר, זה אנרגיות, זה להיות מרוכז, זה לתת את כל הלב בתוך השיעור שלך. כדי באמת שאנשים יקבלו, זה חייב לצאת מתוך הלב. מה שדרבן אותי להגיד כן, להגיד את הכן הזה,
זה הנקודה הפשוטה הזאת, שריבונו של עולם נותן לי כל כך הרבה. נותן לי כל כך הרבה, וכל כך מגיע לו את האהבה הזו, שאני, את המתנה הקטנה שאני יכול לתת לו, הנוספת הזו. כן, אני בא. אני בא. לא כסף, לא הציעו כסף בכלל. באמת, לא הציעו כסף. אני אומר כן רק בגלל סיבה אחת. שאני פשוט מרגיש שאני מגיע לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע אם לפרש את זה בתור אהבה, אבל מגיע לקדוש ברוך הוא, שאני אעשה בשבילו עוד משהו קטן, עוד מאמץ קטן, עוד טיפה. עוד טיפה. וזה עובר, ובסוף אתה מרגיש מסופק, כי באמת עשית משהו טוב. אחים יקרים, אנחנו עומדים לפני ראש השנה. כל אחד ואחד מאיתנו צריך להשתפר במשהו, אחד לפחות. משהו אחד שאתה נותן מתנה לקדוש ברוך הוא. יש לך שתי אפשרויות. להגיד עם הקדוש ברוך הוא להיות איתו סוחר. מה זה סוחר? אני אשמור שבת, תהיה לי פרנסה. אני אשמור קדושת העיניים, יהיה לי אישה טובה. אני אשמור את זה, יהיה לי כך וכך. אני אעשה את זה, אני אקבל בריאות. זו אפשרות, זו מה שנקראתי תשובה מהירה. אבל יש משהו הרבה הרבה יותר גבוה. זה משהו שירים אתכם לגבהים עמוקים, גבהים גבוהים מאוד, אבל יותר מזה, אחים יקרים, זה ישריש בכם אהבות, שתי אהבות. או יותר נכון, ארבע אהבות. סליחה, התבלבלתי. שלוש אהבות. דיברתי איך להגיע לאהבת השם יתברך. בוא נניח ככה, ואחד מכם עכשיו היה נעמד ושואל אותי, כבוד הרב, אתה מדבר לעשות פעולות מתוך אהבה. ברכת המזון. קחו את ברכת המזון. כתוב בספרים הקדושים שברכת המזון צריך לברך מתוך שמחה. מה השמחה בדיוק? כאילו איזה שמחה? מאיפה אתה מוציא לי שמחה? מה, אני לחוץ על כפתור, אני אשמח? על מה אני אשמח? על מה בדיוק אני אשמח בברכת המזון? אנחנו לא מרגישים את הקשר לבורא עולם. כשאתה אומר תודה רבה לאשתך, עם אישה שאתה מאוד מאוד אוהב אותה, והכינה לך אוכל טעים, אוכל טוב, והתארחה וראית אותו תרחת, אשתי היקרה, יבורכו הידיים שלך. יבורכו הידיים שלך. ודרך אגב, סגולה להרוס שלום בית, זה לראות תוכניות. אני ראיתי פעם אחת, לא תוכנית, ראיתי רק חלק קטן מתוכנית, והבנתי כמה זה יכול להרוס את השלום בית. הייתי יום אחד, חיכיתי בתור לרופא, היה שם טלוויזיה. עכשיו, אתה לא מסתכל, אבל פתאום אתה שומע תוכנית בישול. אמרת, יופי, פה אפשר להסתכל, אין בלגן, בוא נראה מה זה תוכנית בישול. אתה רואה אחד, השתבח שמו לעד. הוא כנראה מבשל הרבה שנים ומאוד טוב, גדול, גדול, השתבח שמו לעד. הוא הכין כיסני עוף בצנוברים וזה, והשתבח שמו לעד, והוא עושה ככה. מה זה? מה רע בזה? מה אתה רוצה? מה יש לך עכשיו, הרב? מה נפלת על הבשלן הזה? תן ליהנות מהחיים. אין בעיה, נשמה. אתה תראה תוכנית כזו. הכל בסדר, עוז? נפל עוד פעם? אתה רואה עכשיו תוכנית עם כיסני עוף ממולאים בצימוקים יחד עם צנוברים ודבש שרי. תוכנית יפה, נחמדה. אחרי זה אשתך מגישה לך, השתבח שמו לעד, את הקוסקוס חנק הזה, ושניצל טבעול. תגיד לי, אתה איך בן אדם שראה עכשיו כיסני עוף ממולאים, אוכל את ה... בסוף חוזרים הביתה. מה אתם מוכרים לי כיסנים? תגיד לי, אני הולך לאכול נקניקיות טבעול עוד חמש, אתה כאילו... אני לא אין לי דבר נגד נקניקיות טבעול, אבל אתה יודע מה אתה מרגיש אחרי זה שאתה אוכל נקניקיות טבעול? אנשים חיים בסרט. חיים בסרט. עכשיו, אם זה סרט יעני מדומיין, בסדר, אבל בסופו של דבר, אשתך מגישה לך את האוכל, איך תאריך אותה? עזוב אותך מדמיונות! עזוב אותך מדמיונות. האוכל של אשתך תתרגל, תאכל, שבע, תודה רבה, יבורכו הידיים. אם זכית שיש אפילו קצת מלח ופלפל, בכלל אתה מלך העולם. תגיד תודה על מה שיש. לא צריך דמיונות ולא צריך חלומות. אחים יקרים, איך אפשר להגיע לאהבת השם? ואחרי זה ניתן גם את הפוש קדימה, איך אפשר לעבוד אותו מתוך אהבה. תראו, אחים יקרים, יש שלוש אהבות, אבל שם טוב הקדוש אומר, שלוש אהבות צריכות להיות. אבל אני מתחיל קודם לכן, באהבה אחת שבעל שם טוב לא הזכיר, לכן אמרתי ארבע, ועכשיו אני מזכר למה אמרתי ארבע, אבל שם טוב אומר שיש שלוש אהבות עיקריות. אבל שם טוב חידש דרך מאוד יפה בעבודת השם. מאוד יפה בעבודת השם, והיא מאוד מצליחה. בדרך הזו של האהבה, של הטוב, תאמין בטוב שבך. אל תאמין רק ברע שבך, תאמין בטוב שבך. ואנשים אוהבים את זה, נכון שאוהבים את זה? כיף לשמוע שיש בי משהו טוב, מספיק להגיד לי כל הזמן אני רע.
יש דרכים, אבל להגיד לי שאני רע, זה לא הדרך. תגיד לי שעשיתי, אני טוב ועשיתי טעות, תקום, אוקיי, אני אקום. שלוש אהבות אומר הבעל שם טוב הקדוש. אהבה ראשונה, זו אהבת הבורא יתברך. כל אחד מאיתנו מצווה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. כל אחד ואחת מכם מצווים לאהוב אהבת אמת הקדוש ברוך הוא. אהבה שנייה זה אהבת ישראל. לאהוב את עם ישראל. לאהוב את היהודים בעם, כעם. ואילת עשתה לי טוב מבחינה הזו, כי אני רואה אנשים עם לב רחב. האמת שבכל הארץ אני חווה את זה. כיף לי לראות את עם ישראל. זה עם מדהים, זה עם מתוק, זה עם שרודף אחרי בורא עולם, שמחפש את האמת תמיד. ויש אהבה שלישית, זה אהבת התורה הקדושה. לאהוב את התורה הקדושה. אבל אני רוצה להגיד לכם ברשותכם נקודה חדשה. אולי אמרו את זה, אני לא יודע. אבל משהו שהקדוש ברוך הוא נתן לי את ההערה הקטנטנה הזו. תאהב את החיים. בן אדם שלא אוהב את החיים, לא יכול לאהוב את בורא עולם. אם אתה לא אוהב את החיים שלך, את מה שקורה איתך בחיים שלך, את המראה שלך, את המספר שיש לך בחשבון בנק, אתה לא אוהב את זה. אתה לא אוהב את החברה שאתה נמצא בה. אתה לא אוהב את העיר שאתה גר בה. לא אוהבת את העיר שאת גרה בה. את לא אוהבת את מדינת ישראל, אתה לא אוהב משהו או את התורה הקדושה. אין מצב בעולם שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. אהבה נבנית כתוצאה מנתינה. את מי אני אוהב הכי הרבה בעולם? את מי שאוהב אותי הכי הרבה בעולם. ואתה יכול לראות את זה בילדים שלך. ככל שהילד שלך מראה לך יותר אהבה, אתה מתאהב בו יותר. אותו דבר באשתך. ככל שתראה את אשתך אוהבת אותך יותר, אתה תאהב אותה יותר. אמא, למה אנחנו אוהבים את אמא? כי האהבה שלה היא אהבה אבסולוטית. היא אהבה של אהבה, אהבת אמת. אחים יקרים, איך אתה יכול להרגיש שאתה אוהב, איך את יכולה להרגיש שאת אוהבת את בורא עולם, אם במהלך כל היום אנחנו לא אוהבים את מה שיש לנו? אנחנו לא אוהבים את המצב שאנחנו חיים בו. עכשיו, שתדעו לכם, אחים יקרים, אני לא מתיימר לשבת פה על כיסא גבוה ולהגיד לכם, קטן עליכם, מה אתם מדברים, לכו תעשו את זה, אני חווה את זה יום יום. בכאב שיש לי, וזה לפעמים כאב עצום, כאב עצום, אני שואל את עצמי, האם עכשיו אני אוהב את בורא עולם? כשלא טוב לי כביכול, ואני מוצא שהתשובה היא, קשה לי. קשה לי לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כי כואב לי. הנקודה הכי יקרים, אם אתם לא אוהבים את החיים, זה באמת שאלה, למה אתם לא אוהבים את החיים? אולי ננתח את זה בשיעורים האחרים. אני היום כותב ספר, דיברתי על זה, אני מנתח את הנקודות האלה, למה בן אדם לא טוב לו? זה לא קורה סתם. למה בן אדם יש לו חרדות? למה יש לו דיכאון? זה לא קורה פה על הקבל המדוכן, לא נשמה. דיכאון זה רצף של דברים רעים שחווית בחיים. רע, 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 רע. בסוף בא משבר שהמילה הזו היא מאוד כבדה, קוראים לה יגון. זה יותר מצער, יותר מעצבות, זה יגון. לא על אף אחד מעם ישראל. היגון הזה מגיע כתוצאה מסדרה ארוכה מאוד של רע, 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 רע. הרע הזה יכול להתבטאות במראה שלך. אני מדבר על זה המון בשיעורים, במראה שלך. שאתה כל הזמן לא מרוצה ממנו, שאתה רוצה להיות משהו אחר קצת, אתה רוצה להיות יותר בהיר, יותר כהה, עיניים כאלה, צבע שיער כזה, קרס שלך גדולה מדי, קטנה מדי, אתה רזה מדי, לא יודע, השרירים שלך לא בדיוק מפותחים מספיק. תאר לך שאתה כל יום בא, רואה את עצמך במראה ומתבאס. יש מצב שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא שעשה אותך? לא. אדם שלא לא אוהב את אשתו, יש לו רע לו בבית. רע לו בבית. כל בוקר קם ומרגיש רע על החיים. הוא לא יכול לאהוב את השם. לא יודע, אולי אני טועה. השכל שלי ככה אומר לי. כאילו, עוד פעם בורא עולם עושה לי רע חלילה. והוא לא עושה רע, חס ושלום, שלא תאמינו במילה ממה שאני אומר לכם. הוא לא עושה רע. אתה מפרש את זה כרע. קח את הבחור הרווק. את הבחור הרווק. שזה ניסיון. ואתם יודעים שעליכם, הגמרא אומרת שקדוש ברוך הוא מתגאה בכם. שמואל, הגמרא במסכת פסחים אומרת, שלושה הקדוש ברוך הוא מתגאה בהם. אחד זה אני שמחזיר אבדה. אני מצא איזה 500 אלף דולר, אין לו אוכל לאכול, משיב את האבדה, וואלה, זה גבר גבר. והשני זה רווק שגר בכרך ולא חוטא.
בחור רווק גר בעיר ולא חוטא, כל יום הקדוש ברוך הוא אומר, אחים שלי, בנים שלי, אני גאה בכם. אבל אחים יקרים שלי, אם אתם קמים בבוקר, תבינו רגע את הנקודה הזו, ככה אפשר להגיע לאהבת הבורא יתברך. אם אתם קמים בבוקר ואומרים, יו, אני רווק, רע לי, אני רווק, וזה שקר. אני לא מקבל את המשפט הזה. לא מקבל את זה. אתם יודעים למה, אחים יקרים? כי אם לא תלכו, אבל אם תהיו בבית חולים עכשיו, במחלקה אונקולוגית באיכילוב, בקומה 11 שם כמדומני, תשאלו את הבחור שם, תגיד לי, מה דעתך עכשיו להיות בחור רווק ובריא כמוני? הוא אומר לך, אני הבן אדם המאושר ביותר בעולם. לא רע לך באמת. לא רע לך. אתה מפתח כל מיני תיאוריות, או את מפתחת כל מיני תיאוריות, אני רווקה, אני מסכנה. לא רע לך, גברת. יש לך בית, יש לך קורת גג, את בריאה, יש לך אוכל, יש לך חברות, יש לך המון המון. חסר לך דבר אחד, חשוב, אני מסכים. אבל לא רע לנו. בן אדם שרע לו בחיים לא יכול להגיע לאהבת הבורא יתברך, שזו המדרגה הגבוהה ביותר בהיסטוריה. לאהוב את קודש הבריחו. ואמרתי לכם את הפסוק הזה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה, זה עבדת אותו, אבל עשית רק בגלל שהוא ציווה, לא בגלל שמגיע לו ואתה אוהב אותו ובא לך לפנק אותו. כשאתה אוהב מישהו, בא לך לפנק אותו. לקחתי טרמפ מישהו שמהצפון, חזרתי מסמינר בצפון, לקחתי מישהו, זה חמוד, מצחיק, נחמד, כזה, על הכיפק. אומר לי, רב, תוריד אותי בגשר. תוריד אותי בגשר. אני אלך פה. אמרתי לו, מה זה בגשר? איפה אתה גר? מה, אתה גר על הגשר? איפה אתה גר? אני אקח אותך... לא, לא, הרב, אל תתרח, אל תתרח, אל תתרח. במהלך השעתיים כאלה, הנסיעה שהייתה בינינו, התחלתי ככה לאהוב את הבחור, להכיר אותו, לאהוב אותו. אני אשאיר אותו בעל גבוה, אני לוקח אותך הביתה, אני לוקח אותך איפה שאתה צריך. לא שאני צדיק גדול, לא בא להגיד לכם שאני צדיק. אני אומר לכם, מה הניע אותי? מה הניע אותי? לקחת אותו עד לבית שלו. זה לא היה רחוק מאוד, אבל אתה יודע, הסיבוב הזה להיכנס לתוך פרדס קץ, כל הדברים האלה, זה, אתה מתאהב בבן אדם, כאילו, אתה אוהב בן אדם. אתה אומר, וואלה, אני רוצה לפנק אותו, אני רוצה שיהיה לו טוב. זה טבע האדם. איך מתאהבים בקדוש ברוך הוא, אחים יקרים? איך מתאהבים בקדוש ברוך הוא? עכשיו תראו, זה ריפוי. ההתאהבות שלנו בקדוש ברוך הוא, היא תביא אותנו גם לידי ריפוי. למה היא תביא אותנו לידי ריפוי? כי הדרך לאהוב אותו היא הדרך לאהוב את מה שהוא נותן. אני מקווה שאני אני מדבר בצורה די ברורה. אני רוצה רגע לעצור את הנקודה הזו. שנייה אחת, בוא נעצור רגע. אתם מסכימים איתי שאתה לא יכול לאהוב מי שמרביץ לך כל היום? אין מצב, נכון? מקבלים את זה? ואתה מתאהב במי שנותן לך כל היום? זה ברור. בוא נשאל אותך, יהודה, הרבה זמן לא שמעתי את השם הזה, המדהים הזה, יהודה הצדיק. שכולנו נקראים יהודים על השם של יהודה. עשינו זה פעם את המשחק הזה, אבל בוא נעשה אותו עוד פעם. תאר לך, יהודה, אני בא אליך לפתח תקווה כל בוקר. דופק לך בדלת, יהודה נשמה, עם הגש, מיץ תפוזים סחוט. שלושה טוסטים עם, לא גבינה צהובה, קרקמל, לא יודע איך קוראים לגבינה הזאת? קשקבל, קשקבל. קשקבל מוקפצת, אכלתי את זה פעם באמריקה, השתבח שמול העד, מישהו הזמין אותי ארוחת בוקר, פרסי אחד, אבל אתה יודע, פתח לי שולחן, יש לו שולחן 12 מטר, אני אומר לו, נשמה, אני אוכל חביתה והיא קופצת לי בתוך הפה. ואני מרגיש קפיצות, אמרתי לו, מה זה, מה שמת שם? הוא אומר, זה גבינה שהבאתי מצרפת משהו, הביא לי גבינות קשקבל, קרקמל, לא יודע איזה גבינות, מקפצות לך בפה, אתה מרגיש שאתה עוד מעט אף, השתבח שמול העד, אבל חזרתי בסוף הביתה. ולא סיפרתי את זה לאשתי, למה השתבח שמול העד, אני חוזר למציאות, חוזר לקרקר עם הגבינה, ומבסוט מקרקר עם גבינה. מבסוט מקרקר עם גבינה, אל תתרגל לקשקבל, יהודה. אבל נגיד, ואני בא לך בבוקר, יהודה, נשמה תאורה שלי, בבקשה ארוחת בוקר, עם שושנה יפה כזו מחכה לך. יהודה, קח לך בבקשה 5,000 שקל, פנק את עצמך. אני אעשה לך קצת מסאז' בגב, יהודה לי. אני אעשה לך איזה יוגה סיני, דיקור סיני, זה. וואלה, יהודה אומר, מתאים לי, אני עושה לך מסאז' בכל הגוף. תודה רבה, כבוד הרב. בצהריים אני בא אליך עוד פעם עם מגש. ועכשיו עם סטייק אנטריקוט, אבל כמו שאתה אוהב. כן, הוא... השתבח שם הולד. טוב, יהודה, הסיפור לא נגמר, נשמה. אתה רעב, אה? תתפלל, תתפלל.
בקיצור, יהודה, אני בא אליך עכשיו בצהריים, מגיש לך את האנטריקוט, כמובן, עם משקה שאתה אוהב. אתה צריך עוד מסאז' יהודה? לא, לא רוצה כבר. בסדר? ארוחת ערב. בלילה אני בא אליך, אומר לך, נומי, נומי. אפשר לך שיר ערס, מרדים אותך יהודה כמו תינוק. כמה זמן ייקח לך יהודה להתאהב במי שבא והביא לך את הארוחות בוקר, צהריים וערב? אחרי יומיים אומרים לך, תשמע, אתה מכיר את יגאל כהן? תשמע, זה בן אדם, אני חולה, משוגע, למה? כל יום נותן לי ארוחת בוקר, קשקבלים, קרקזה, ועוגות אנטריקוט. כמה זמן ייקח לך להתאהב בבן אדם שכל כך הרבה נותן לך? מיד, נכון? שבוע, שבועיים, אתה אוהב אותך, ואם אני מרים לך טלפון, יהודה, תשמע, בוא תעשה לי מסאז' יהודה. עם הליקופטר, אתה קופץ, עם סנפלינג, אתה עושה מפתח תקווה, אתה מגיע אליי הביתה רק לעשות מסאז'. יפה. אתם תאהבו את מי שנותן לכם טוב. זו עובדה מוגמרת לדעתי. לא תאהבו את מי שעושה לכם רע. טבע האדם. עכשיו תשימו לב, אחים יקרים. אם אנחנו עכשיו בדרך לאיזה ריפוי מסוים, אני לא אספיק לדבר על זה היום, כי זה באמת נושא מאוד מורכב, אני אדבר על זה, אני אדבר על זה שיעורים שלמים, בעזרת השם אחרי החגים, איך לרפות את הנפש קצת בצורה יותר מעמיקה, לצאת מכל הבלגן שלפעמים קורה לנו בפנים. אבל תדעו לכם, אחים יקרים, ככל שתעצרו את החיים שלכם ברגעים הכל כך יפים שיש לכם בחיים, ותראו את הטוב שיש לכם, יש לכם המון טוב. שמואל, אתה לא יודע כמה טוב יש לך. לא, אתה לא יודע. אם זה זוג הורים שלך, אם זה החברים שלך, אם זה היכולות שקיבלת. ואני מדבר לשמואל בתור אבק, אתה יודע, שמחפש את הבחורה שלו ומחפש את השידוך שלו, שאתה יודע, אולי יש לו חוסר מסוים, אבל באמת, באמת, את היכולות המחשבתיות שקיבלת, את היכולות החברתיות שקיבלת, את זה שאתה יכול לקנות לעצמך, יש לך רכב, אתה נוסע ממקום למקום. אם תעצור בחיים שלך על כל הרגעים היפים האלה, אתה פתאום, קודם כל, תאהב את החיים. תגיד, בסוף היום, כיף לחיות בעולם הזה. מי שלא אומר את המשפט הזה, חייב להגיע לשם. אם את לא אומרת לעצמך בסוף היום, איזה כיף לחיות בעולם הזה, את לא נהנית באמת מהחיים ולא חבל? לא חבל? תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה? איך נגיע לשמחה אמיתית אם כל היום אנחנו רק סופרים את הרע שקורה לנו בחיים? תראו כמה דברים טובים קורים לכם בחיים. כל אחד ואחד, זה יכול להיות בארוחת צהריים, בחדר האוכל, בישיבה. באמת, אחים יקרים. כשאני רואה בחורים לפעמים אומרים, מה זה האוכל הזה? תגיד תודה, נשמה. יש לך מקום מסודר, אתה בא, אוכל את ארוחת צהריים, אתה רוצה מנה נוספת, אתה יוצא שבע מפה, אתה לא יוצא רעב. אני יודע, ילדים רעבים, אתם לא יודעים מה זה, אתם לא יודעים מה זה ילד רעב. אני לפעמים עושים פה ארוחת צהריים, אתם צריכים לראות, אחים יקרים, אנשים שלא אכלו ארוחת בוקר, הם כל כך רעבים, ואם יש שווארמה, מישהו תרם שווארמה לאברכים ולילדים, אתה רואה ילד נכנס והוא לא מתבייש. אדם שמגיע למצב כזה שהוא לא מתבייש ונכנס לאכול, כמובן שאני אומר להם בוודאי שכל מי שרוצה ייכנס, ילד רעב, אז אתה אוכל בחדר אוכל, העיקר שאתה לא רעב. אם אתם תאהבו את החיים, אתם תאהבו את מי שנתן לכם את החיים. אם אתה תאהב את כל המרקם הזה שקוראים לו האני שלך, את כל האני שלך, זה האישיות שלך, תחייך. תחייך, מה אתה... הכל טוב, ברוך השם. השתבח שמו לעד, גן עדן של החיים. שתי סוסים בעורבה מאחורה, השתבח שמו לעד. אני ניסיתי להביא סוסים לבני ברק, יא בבא. נסה להביא שתי סוסים לבני ברק. בקיצור, אחים יקרים, אני רוצה לסכם את הנקודה הזו, כי זה לא הנושא העיקרי של השיעור. הנקודה היא מאוד פשוטה, אחים יקרים. שלוש אהבות של הבעל שם טוב, אהבת ישראל, או, גם נקודה חשובה. הרבה ממצב הרוח שלנו נובע מאנשים. אתן לכם דוגמה. בן אדם פגע בך, חס ושלום. סיפרה לי גברת, אתמול, שהיא פגעה במישהו מאחורה בלי כוונה, האוטו קצת ידרדר לה, היא פגעה ברכב, ככה, מקדימה. ככה, נתנה לו מכה. יצא לה אחד, השתבח שמו לעד, יו, מה עשית לי? אני לא יכול לזוז, אני צריך אמבולנס. הוא התחיל לקלל אותה, והתחיל לעשות בלגן. אני לא יכול לזוז, אמבולנס. הוא כנראה רצה כסף מהביטוח.
עכשיו, אם הילדים באוטו, והוא מתחיל לבזות אותה ליד כולם, מצלם אותה, מצלם את האוטו, כאילו לא קרה כלום, נשמה. לא חשוב. לא נחמד לשמוע סיפור כזה. אבל אתם יודעים מה קורה פה? פסיכולוגי, תראו מה קורה. מי שחווה את זה בוודאי, גם מי ששומע את זה בוודאי. מה הוא אומר? רק איזה נהגים יש במדינה שלנו. איזה אנשים. איזה אנשים רעים. אם זה היה נגמר שם, המצב שלנו היה בסדר. אבל זה לא נגמר שם. אנחנו עושים השלכה לאחרים גם. אנחנו עושים השלכה לאחרים, ולפעמים אתה נוסע בכביש ושמעת עכשיו סיפור על איזה נהג, ואתה כמעט נתקע באיזה מישהו חס ושלום, ואתה אומר, יו, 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 גם זה נראה לי משוגע, שלא יצא לי מהאוטו, עכשיו ירצה אמבולנס, ירצה כאבי גב, בוא'נה, זה גם נראה לי אחד מהחברה האלה. פתאום אתה מתחיל לראות אנשים רעים. למה אתה מתחיל לראות אנשים רעים? כי אם גילית אחד רע, ואתה עושה השלכה לכולם. שמתם למה קרה פה? וזה אני אומר, שאתה מדבר לשון הרע על בן אדם, אתה פוגע בנפש שלך. זה משהו אדיר. האמת שגיליתי אותו רק לאחרונה, שאתה מדבר דבר רע על בן אדם, למשל, אתה אומר פוליטיקאים מושחתים. ובדיוק בא לי לגלל פה זה פוליטיקאי. אלא, לך תדע כמה... אז כן, הוא צדיק, תמים כזה, הכל בסדר, בא לשם שמיים. אנחנו עושים השלכה סתם. כשאתה מדבר דבר רע על בן אדם אחד, אתה יכול לעשות השלכה על עם שלם. על עדה שלמה, בגלל בן אדם אחד. אבל זה, כולם מבינים, זה שנאת חינם. אבל אתם יודעים מה הכי גרוע? שאדם נופל מזה לדיכאון. כשאנחנו שונאים בני אדם, אנחנו חס ושלום יכולים ליפול לדיכאון עמוק. אתם יודעים למה? אתה קם בבוקר, אתה קם לתוך העיר שלך, לתוך השכונה שלך, לתוך המשפחה שלך, למקום העבודה שלך, לכבישים שבארץ הקודש, אם אתה שונא את כולם, אתה שונא בעצם את כל מי שאתה פוגש במהלך היום, או את הרוב, רע לך, רע לך, רע לך, רע לך. אתה רואה בן אדם כזה רע לך? בן אדם ששונא, נגיד, מגזר מסוים. מגזר מסוים. כל בן אדם שהוא יראה מהמגזר הזה, יהיה לו, המרוקאים קוראים לזה רמה, רמה בלב, כזה, איכסה כזה, ככה, בתוך בית החזה כזה, אתה מרגיש כזה מגעיל כזה. יכול להיות שיש עדות אחרות, אבל זה ככה, המילה שהיא מאוד יפה, זה הרמה, שאתה מרגיש, לפעמים יש לך את הרמה, כזה מרגיש. תאר לך, אתה רואה אחד, אתה אומר, עוד אחד, עוד אחד, איזה יום שחור, יא בבא, איזה יום לראות. אי אפשר להיות בן אדם שמח אם אתה לא אוהב בני אדם. אני עכשיו עושה מהפך, פתאום אני רואה אתכם מולי. יש לי אנרגיות מטורפות שאני פה, כשאני ביום יום אני שתקן, אני לא מדבר הרבה, אני מגיע לשיעור במיוחד פה, במיוחד פה. אתה יודע, אני מרגיש כיף לי איתכם. אתם יודעים איזה כיף לי להיות במקום שאני מרגיש עם אנשים טובים? טוב לך, טוב לבן אדם כשהוא חי בחברה עם אנשים שאתה אוהב. אם אתה תלמד לאהוב את עם ישראל, אם אתה תלמד לאהוב בני אדם, לתת אמון בבני אדם, נקודה מאוד חשובה, לתת אמון בבני אדם. מישהו עקץ אותך פעם אחת, פעם שנייה, אתה מאבד אמון בבני אדם. כל בן אדם שבא אליי ואומר לי, הרב, אני צריך 100 שקל, וואלה, הוא בא לעקוץ אותי. למה? כי מישהו עקץ אותי לפני חודשיים, אני עושה השלכה ממנו, ואז אני מאבד אמון בבני אדם. אז אני חי בסביבה של בני אדם שאין לי בהם אמון. למי יש פה נזק? למי יש הפסד? לי. אתה רוצה להגיע לאהבת החיים? אתה רוצה להגיע לאהבת החיים? לאהוב את החיים? לצערי הרב, לצערי הרב, אני מקבל המון תגובות, המון תגובות של אנשים שאומרים לי, תשמע, הרב יגאל, בזכותו הבן אדם רצה להתאבד, הוא הכין מכתב. שמע דיסק אחד והחליט שלא להתאבד. למה לא מלמדים את זה בכל העולם? תאהב את החיים, נשמה. קשה לי, לא אוהבים אותי. תאהב אותם, יאהבו אותך בחזרה. תאהבי את החיים של בורא עולם נתן לך במתנה. כתוצאה מכך, אתה מתאהב בקדוש ברוך הוא. אמרתי לכם, אני מחבק את הילדה הקטנה שלי, יש לי ביום שלישי את הרגעים היחידים שלי איתה. עכשיו הגעתי מאילת, אז לא הספקתי, אבל היה לי את הרגע אחת. התגעגעתי אליה, היא אומרת לי, התגעגעתי אליך, אבא. אתה יודע שהקטנה שלך קופצת עליך ואומרת לך, התגעגעתי לך, אבא. הגדולות, שלום אבא, מה נשמע? הקטנה עדיין כזאת חמודה כזה, אבא, חיבוקים, שיקות, אבא, התגעגעתי לך. איזה ברכה יש לי בחיים שזכיתי לילדה כזו שבאה ומחבקת. איזה מתנה זו. כשאתה רואה את המתנות בחיים שלך, אתה מתאהב, בורא עולם, תודה רבה לילדה הזו.
תודה רבה לילדה, אותו דבר על האישה שיש לך בבית. כשאתה רואה אותה תורחת ועמלה בשבילך, ואתה מבין שבורא נתן לך מתנה, אתה מיד מתאהב בו. על האוכל שאתה אוכל, על הבריאות שיש לך, על החברים שיש לך, על העבודה שיש לך, אפילו על הקשיים. הדרגה הגבוהה ביותר שבקשיים אתה מתאהב בו. בקשיים אתה מתאהב בו. כי אחרי קושי בא אור. זה אמת לאמיתה. אמת לאמיתה, אחרי קושי בא אור. אני יודע כל פעם שבורא עולם מביא לי איזשהו קושי, אם זה מישהו שמדבר עליי, אחרי זה מגיעה חבילה. אם זה במישהו שתורם לי, קונה 500 אלף דיסקים פתאום. אני, שאלף דיסקים הייתי צריך לעשות שנורר, פתאום בא בן אדם טרח. וואלה, אני בבורא עולם. זה מדרגה הרבה יותר קשה וגבוהה, לאהוב אותו גם כשקשה לך. אבל אחים יקרים שלי, אתם מצווים, אני לא נותן לכם פה שיעור מוסר, אתם חייבים לאהוב את הקדוש ברוך הוא. תראו איזה ציווי השם נתן לכם. אתה חייב לאהוב אותו, לאהוב אותי, אומר השם יתברך, ואתה לא תוכל לאהוב אותי אם לא תאהב את מה שנתתי לך. אז אתה חייב לאהוב את מה שנתתי לך. אתה חייב לאהוב את מה שנתתי לך. אחים יקרים, אמרתי לכם, זה שווה מיליארדים. עבדתי על זה, קשה להגיע לזה, אחים יקרים. אף אחד לא לימד אותי את הדבר הזה. אתם לא יודעים כמה אני חושב על זה, אני חושב איך לאהוב את בורא עולם, ופתאום אני מבין שאני לא אוהב אותו. כי אני לא אוהב את החיים שיש לי לפעמים. לא היום, היום ברוך השם זה השתנה. אבל היו לי תקופות, היה לי, ברוך השם נתן לי בורא עולם, אבל אני לא אוהב את החיים. אני לא מתבייש לספר את זה, בגלל זה סבלתי שנתיים או יותר קצת מחרדות. באותה תקופה לא אהבתי את החיים. כי רציתי כל מיני דברים, ולא, עבדתי את השם רק מתוך פחד. וכמה אתה יכול לפחד, פחד ממך, אתה לא יכול לאהוב אותו בסוף, אתה חייב לשלב את האהבה אליו. כשהתחלתי לאהוב את החיים, לאהוב את המתנה הזו, שאני קם בבוקר, פותח את החלון, מודה אני לפניך, ואם אין לך מצב רוח, מתחיל למחוא כפיים, מתחיל לשיר, מתחיל לרקוד, אמרתי לכם, הילדים שלי אומרים, אבא, סגור את החלון, יצחקו עליך רב, יביע עומר, רוקד, מבסוט מהחיים, שילמדו גם כן לרקוד על הבוקר, לרקוד על הבוקר, לרקוד. על החיים, על המתנה, אתה מתאהב בקדוש ברוך הוא. מתאהב בבורא עולם, תשמעו אחים יקרים, אבל זה דווקא דרך שתאהב את החיים שלך. תאהב את עצמך קודם לכן. אמרתי לכם, אי אפשר לאהוב אחר אם אתה לא אוהב את עצמך. ואהבת לרעך? כמוך. כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב את אשתך. אי אפשר לאהוב את הצד השני. אם אתה לא אוהב את עצמך, אם אתה כל הזמן קוטר על עצמך, ויש אנשים משתבח שמולעת, כל הזמן נותנים כפות, סתירה, טרח לעצמו. איזה דפוק, אני ראית, אתה בן אדם, אתה יודע, פספס יציאה ב-IUA, בכביש הראשי, איזה דפוק אני, טוב שהוא נתן לו את עצמו אגרוף בפרצוף עכשיו. מה קרה, נשמה? הכל בסדר, אתה פשוט עושה עוד רבע שעה, אז סיכנת שם תיקונים, אבל השם טוב אומר, יש לך איזה תיקון כנראה להוציא ניצוצות של קדושה מהמקום, תטייל, תראה קצת עצים לחמת, תעשה סיבוב, תחזור. למה אתה יורה בעצמך? בן אדם מקצו אותו. איזה דפוק אני, יאו, איך עשו לי את זה? מה קרה לי, יאו? שמה, זה לא אתה בכלל. בורא עולם החליט לקחת לך את הכסף. תוציא את עצמך מהמשוואה, הכל בסדר. תהיה רגוע, תמשיך הלאה. צריך לפעמים לתקן את עצמך, אם אתה עושה טעויות, לא להלקות. אני תמיד דוגל בשיטה, אני יכול. אני יכול להיות טוב יותר. אני יכול לעבוד את השם יותר בשמחה. כן, זה אני עובד כל החיים. כל הדרך מאלת, שמחה. אני לא מספיק עובד את השם בשמחה, אני רוצה יותר בשמחה. אני יכול יותר, כי השם ייתן לי כוח. לעבוד את השם יותר בשמחה. זה עבודה של כמה שנים, אני לאט לאט מתקדם, אבל אני נלחם. אני לא מוותר. לפעמים יש לך, אתה יודע, את הבאסה הזאת פה טוב וזה, ואנשים לפעמים גם, אתה יודע, איזה מין רב אתה? איזה מין רב אתה שאתה לא בא להזכרות? אני לא מבין אותך, ולפעמים אתה יודע. עכשיו, אני, הבעיה שלי שאני גם רגיש, ואני גם לא יודע להגיד לא. אני לא יודע להגיד. זאת אומרת, אם יתקשרו אליי אנשים לשיעורים, אז אני יכול לסגור עכשיו שיעור מעכשיו, ועד בעזרת השם ניפגש, כן, בסדר. יו, הרב, אני חייבת שתבוא, אני חייבת, זה. אני לא יכול להגיד לא, אין בעיה, אני אשתדל, אני אנסה. בסוף אני קורס, זה בלתי אפשרי. אתם מבינים שזה בלתי? אני לא יכול לצאת מהבוקר עד הערב. זה בלתי אפשרי. ואני נלחם על השמחה. נלחם, בורא עולם, אני אהיה שמח, אני שמח, אני שמח, כי יש לי הרבה טוב בחיים שלי. הרבה יותר מקושי יש לנו טוב. הרבה יותר. והשתבח שמו, כמה הקדוש ברוך הוא טוב, כמה הוא טוב, בורא עולם, כמה דברים עברנו בחיים שלנו. אתה יודע, נסעתי עכשיו 4 שעות בכבישים,
כמה פעמים עוברת לידך מסעית או כל מיני דברים, ובעולם שומר אותך על הנתיב, שומר שהמכוניות לא יסתו מהנתיב, שומר אותך לחזור הביתה בריא ושלם. אתה חוזר הביתה, ילדים בריאים ושלמים, משתבח שמו לעד, והכל בסדר, והנה ברוך השם אתם מגיעים, והשיעור ברוך השם מתקיים, והכל בסדר. טוב, רחמים גדולים בורא עולם מוריד לעולם. על האומה המדהימה שלנו, על האומה היפה שיש לנו, על החברים שיש לנו, על כל כך הרבה דברים טובים. זה הרבה הרבה יותר מסטייק בבוקר וקשקבל בבוקר וסטייק בלילה. תאמין לי, יודלה. מה שבורא עולם נותן לך זה מיליארדים. ויש לך ברוך השם ילדים שלומדים תורה, יואו, איזה מתנה קיבלת מבורא עולם, משתבח שמו לעד. מסכים איתי שזה יותר מ-5,000 שקל על הבוקר? לא, לא, עזוב, תביא את 5,000. זה הרבה יותר מ-5,000 שקל. מה עושים עם זה? אוקיי, נניח והגענו לאהבה הזו. מה עושים עם זה? מה עושים עם האהבה לקדוש ברוך הוא? איך חוזרים בתשובה מתוך אהבה? המילה לחזור בתשובה היא מילה כוללנית. איך משתפרים להיות טובים יותר? כל אחד איפה שהוא נמצא. כל אחד איפה שהוא נמצא. יש בן אדם, למשל, ברוך השם, שומר שבת, טהרת משפחה, שומר על הצניעות, נשוי, משפחה, ילדים, אבל לא לומד תורה. לא לומד תורה. לא קובע עיתים לתורה. ודיברנו על זה, זה מאוד מאוד חשוב. קשה מאוד לשרוד בלי לקבוע עתים לתורה. פגשתי יהודי מאוד מוכר בארץ, שהוא חזר בתשובה לפני 7-8 שנים, או סליחה, אולי יותר, 12 שנה, חזר בתשובה, בחור מאוד מפורסם. והלך עם כיפה ככה על הראש, ופתאום הוא התרסק. נפל. מסכן. היה לו קשה. בסופו של דבר, ברוך השם, עכשיו הוא חוזר בחזרה. אמרתי לו, אני רוצה, כדי שלא יקרה לו עוד פעם נפילה, התחלתי לחקור מה קרה שנפלת שם, שלא יקרה עוד פעם עכשיו. ואז הוא אמר לי, לא למדתי תורה. הכרתי את הקדוש ברוך הוא? כל טוב ויפה. תורת ישראל אמת, עם ישראל, עם הנצח, קיבלנו את התורה בהר סיני, אמת, אבל הוא לא למד תורה, הוא לא מילא את עצמו. אתה לא מלא את עצמך, בסוף אתה נופל. איך אני יכול עכשיו לעשות החלטה? ותעשו את זה מול בורא עולם. את כל מה שתרצו לעשות לכבוד בורא עולם, תעשו, אבל מתוך החלטה של אהבה. ריבונו של עולם, אני רוצה לשמח אותך. ריבונו של עולם, אני רוצה לעשות לך טוב יותר. ריבונו של עולם, אני עכשיו מוכן לעשות את הדברים שלי, להשתפר ולהיות טוב יותר, ואני מדבר לכל אלו. תגיד לו שישיר, זה מפריע. איך אני יכול עכשיו לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, ריבונו של עולם, שנה הבאה אני אהיה יותר בשמחה. שנה הבאה אני אהיה בשמחה אמיתית. הרב מולי, אף על החיים, שמחה. עושר, כל היום קופץ, יבדו את השם, כל היום רוקד, רוקד, רוקד. אבל אתה יודע למה אני עושה את זה? כי אני אוהב אותך, בורא עולם. אני רוצה לשמח אותך, בורא עולם. אני רוצה שיהיה לך עוד קצת אור, נקודת אור על פני כדור הארץ, עם הרבה הרבה חושך, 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 כי החושך יחסי הארץ. אני רוצה להיות הפרוז'קטור הקטן הזה שמאיר לך ועושה לך טוב, בורא עולם. לשמח אותך בחזרה, בורא עולם. וזה האחים יקרים שלי. אם אתה עושה משהו טוב, אתם צמים בכיפור? צמים בכיפור, נכון? אתה הולך לצום, מה אתה אומר לעצמך? אתה הולך לצום, תשמע, פדיחה לא לצום, אתה יודע, אפילו, אתה יודע, כולם צמים. יש, מה, אתה משוגע, אתה לא צם, תראה לי את הלשון, יש לך לבן על... אתה יודע, מה זה, אני מדבר כמובן מחוץ לבני ברק, כן? מה זה, מי לא צם? גם בבני ברק, למה אתה צם? אתה משוגע, אתה יודע, זה אז, יום כיפור. לא. לא. אתה יודע למה אני צם? כי אני רוצה לשמח את בורא עולם שציווה עליי, תהניתם את נפשותיכם ביום התשיעי. אני רוצה לעשות את המצווה הזו אך ורק לשמח את קודש הבריחו. אני בא לשיעור של הרב איגל, יכול להיות שנחמד לי או לא נחמד לי, כיף לי או לא, בגלל זה אני בא לשיעור. לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. יש פירוט בעולמות העליונים בין י' והי' וו' והי'.
שזה סודות נפלאים. השם של הקדוש ברוך הוא זה השם שבו הוא ברא את העולם בארבע אותיות האלה, י' והי וו' והי. זה י' כו' כי ככה בלשון שלא אומרים את, שם, את השם באותיות שלו, כן? אני בא עכשיו לייחד את קודש הבריחו ושכינתה. מה זה לייחד את קודש הבריחו ושכינתה? מאז שחרב בית המקדש יש פירוד בין קודש הבריחו לשכינה. פירוד, חס ושלום, יש צער גדול מאוד לקדוש ברוך הוא שעם ישראל בגלות וירושלים חרבה, ויצאנו לכל כך הרבה צעות ומסרות כל כך קשים, שהקדוש ברוך הוא עומד בצער. אני בא עכשיו לקיים מצווה, אני בא לקיים מצווה. למה אני בא לקיים מצווה? אני בא לקיים מצווה כדי לשמח את הקדוש ברוך הוא, להוריד מעליו מעט מהצער שיש לו על הבנים שלו שהם בגלות, ולשמח את הקדוש ברוך הוא, כי מגיע לו, כי אני רוצה לשמח אותו בחזרה על כל מה שהוא נתן לי. אני רוצה להחזיר לו את הטוב. אני עכשיו לומד דף גמרא, אני לומד הלכה, אני לומד הלכה יומית, אני לומד בספר ותן חלקנו שיש שם על ספר נפלא שבו בעצם כל יום יש לך את הלימוד היומי שלך של 5 עד 10 דקות. אתה פותח את הספר, תשמע, למה אתה פותח את הספר? כי הרב יגאל אמר אתמול שצריך ללמוד כל יום תורה? מי זה הרב יגאל בכלל? אתה לומד כי אתה רוצה לשמח את קודש הבריחו. אותו דבר שאתה מתחיל לשמור שבת. אל תגיד אני שומר שבת כדי שתבוא לי הבחורה שלי, הזיווג שלי, שאני רוצה שומרת שבת. לא! אני שומר שבת כי בורא העולם למעלה יושב ושמח. אתם לא מבינים כמה שמחה יש לו. אני רוצה לשמח אותו. אני רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא. זו נקראת תשובה מאהבה. אם יש לך גזל ביד, חס ושלום, גזל ביד, כסף לא שלך, אח יקר שלי. עד ראש השנה שלא יישאר אצלכם פרוטה אחת, פרוטה אחת, לא שלכם. אני אומר את זה בכל מקום, אל תגיעו לראש השנה כי בתפילות שלכם. הגמרא אומרת את זה, לא אני אומר. גזל מקטרק בראש. תשאלו אותי מה זה גזל, לקחת ממקום העבודה שטחן, סיכות של מהדק, לקחת עטב כביסה שנפל מהשכנים, לקחת לעצמך, העטב הזה בא למעלה לפני הקדוש ברוך הוא ומקטרק, הוא גנב, מה אתה נותן לו? לקחתם מהשכנים ולא החזרתם. אני תמיד מפחד שהבנות שלי לוקחות. אתה יודע, חצי כוס חלב, עכשיו, אני שוכח. פעם אחת נכנסתי להיסטריה, הבת שלי חזרה מבזה, הם חשבו שהשתגעתי. היא חזרה מהמקולת, התברר שהיא החזירה לעודף שקל יותר. אמרתי לה, עכשיו תחזרי. עכשיו, עכשיו, עכשיו תחזרי. אמרתי לי, אבא, מה יש לך? מחר אני אלך למקולת, אני אחזיר? לא. מחר נשכח, שקל שוכחים. זה 100 שקל זוכרים, זה סכום, אתה זוכר. שקל שוכחים. אני לא רוצה להגיע לקדוש ברוך הוא שיש לי שקל בארנק. שלא שלי. זה נקודה שאני מדבר, אני אומר אותה בדרך אגב. ראש השנה אמרתי לכם, בורא עולם כותב את הצ'קים. תשכנעו אותו שהצ'קים יהיו גדולים. אתם יודעים איך תשכנעו אותו? נקי כפיים ובר לבב. אם יש מישהו שאתה חייב לו כסף, תרים לו טלפון, תגיד לו, אחי, אני מצטער. יש כאלה שלא יכולים להחזיר מסכנים. קורה. הקדוש ברוך הוא לא בא בתרוניה לבן אדם שלא יכול. אבל אל תתעלם. תרים טלפון. תגיד לו, אחי, אני חייב לך כסף, אני לא שכחתי אותך. בוא קח 50 שקל, אני אחזיר לך עוד חודש הבא, אני כל חודש אתן לך. עם ישראל רחמנים, הוא לא יוותר, אבל הוא יקבל אותך. תגיעו לראש השנה, ועכשיו שאתה עושה את זה, אח יקר. מי שגנב ולא יודע ממי גזל, אני אגיד את זה ממש בקצרה. זו שאלה גדולה מאוד בפוסקים, מה נעשה? לפעמים אדם גנב, כל מיני דברים, הוא לא יודע, המקולת, סגרו את המקולת, גנב מאיזה חנות, מאיזה חבר, הוא לא יודע, הוא חיפש אותו בכל העולם, לא מוצא אותו, מה יעשה מסכן? לקח 100 שקל, לקח 200 שקל, יש כאלה לקחו יותר. כל מה שצריך לעשות שאלת חכם. אבל התשובה שהרב מזוז אומר, זה לדעתי התשובה הנכונה ביותר בדור שלנו לפחות, ייקח את הכסף, 100 שקל, 200 שקל, ייתן את זה בקופה לצדקה, לזיכוי הרבים, משהו ברמה גבוהה מאוד של צדקה, ויגיד, הרי זה לזכות אותם אלה שגזלתי אותם. ובזה הקדוש ברוך הוא יכפר לך. כשאתה עושה כזו פעולה, יהודי יקר, יש לך שתי אפשרויות. יכול להיות שאתה עושה את זה, למה? בגלל שאתה רוצה ג'ובות שנה הבאה. אתה רוצה שנה הבאה יהיה כסף, אתה אומר, יאללה, בורא עולם, הנה, אני מחזיר את ה-3,000 שקל כדי ששנה הבאה תפתח לי 300. ואני מאמין בזה בכל מילה, אני מאמין שיכול לתת 300 בשנה הבאה בלי שום בעיה, לכל אחד ואחד מכם, וזו רק ההתחלה. אבל יש לך אפשרות להגיד, בורא עולם, וואי, אני לא רוצה שיהיה לך צער. כמו אבא ואמא שלנו. כשלאמא כואב משהו, אתה מיד רץ, קורא לרופא, אתה לא רוצה שלאמא יהיה כואב. אתה רוצה לשמח את אמא. בדיוק באותה מידה זה לשמח את בורא עולם. אני שומר שבת בורא עולם. אתה יודע למה אני אהיה שמח, אבאלה? אני אהיה שמח, האמת היא שאני קצת אגואיסט. כשאני אומר שאני אהיה שמח, אני רוצה להיות שמח גם ככה. לא, אני אהיה שמח כי אני יודע שזה משמח אותך. אין השכינה שורה, תראו לכם, שכינה לא שורה מתוך עצבות. אם הרגשתם שאתם לא מרגישים את הקדוש ברוך הוא, וואי, אל תסתר פניך ממני, זה העונש הכי גדול בחיים.
אל תסתר פניך ממני, אומר דוד המלך. ריבונו של עולם, אל תסתיר פנים ממני, אני רוצה להרגיש אותך. אני רוצה לאהוב אותך, אהבת עולם אני רוצה לאהוב אותך. אם אתה מרגיש, אתה לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא, תדע לך שאתה בעצבות. גבר כאריה! גבר כאריה, נשמה, תתגבר כאריה, ריבונו של עולם, אני אהיה שמח, השנה הבאה, אני אומר לך, אני הולך לקרוע את העולם, אני הולך להיות שמח, כדי לשמח אותך. אני אכבד את אשתי. אני אקנה לה עכשיו, השתבח שמו לעד, לקראת חג יום ראש השנה. כבר נתתי לה, אמרתי לה, אשתי היקרה, אני יצאתי ידי חובה. לכי לחנות, קני לך מה שאת רוצה. אחרי זה הורדתי כמה דמעות לבורא עולם שהיא תבחר את ה... ותקני לך, אל תגידי לי לא קנה, אני לא יודע מה לקנות לך, למה אני הולך לקנות לך? למה אני קונה את הבת לאשתי? כי למעלה בורא עולם אומר, איזה כיף לי שעם ישראל אוהבים אחד את השני, ואני רוצה שיהיה לך טוב בורא עולם. אני שם ציצית, יש פה ציציות בחוץ למי שאין לו. אני הייתי במסעדה עכשיו, איזה צדיק, כל כך התבייש, לא היה נעים לי. היינו רעבים, ואין מהדרין, אז אוכלים חלבי. היה שם המסעדה, כשרות טובה ברוך השם. ישבתי במסעדה, ישבנו, אכלנו. בא לי הבחור של המסעדה, בחור בלי כיפה, מה נשמע רב יגאל וזה? ברוך השם, שלום, שלום, ברוך השם, הכל בסדר. בלי כיפה. פתאום אתה רואה, יצאת לו ציצית קטנה מלמטה. ואני קופץ עליו ומחבק אותו. מה יש לרב הזה? שמה תאורה. אתה יודע איזה יעלום. יש לו ציצית קטנה מתחבט לו מלמטה. איזה יהודי. הוא לא רצה שאני אשלם. אז התביישתי, אמרתי, יוח, אבל אני הזמנתי, כאילו, אתה יודע, אני משלם. אשתי, מה שאת רוצה, כאילו, בסוף. והרגשתי כבר במצב שהוא אומר לי, תשמע, זה לא נעים לי מה שאתה עושה, אני לא רוצה שתשלם. זה תובנות שהגעתי, אמרתי לכם, לפעמים אתה, אל תסתכל בקנקן אלא מה שיש בתוכו. אתה רואה יהודי, אחי יקר, אתה לא יודע מה מתחבא בפנים. זה יכול להיות, וסיפר לי אחד שם לידו, יש לו שם מסעדה חלבית ובשרית, השם ישמרו וחיו. כל יום עצמאות, כל יום עצמאות, כל החיילים, כל החיילים, כל חייל שמגיע, לפה בשווארמה, שווארמה לפה, השתבח שמו לעד, לבריאות. אה, זה עם ישראל. אה, זה עם ישראל. זה תובנות שאני כל פעם, וזה כיף לי. אני מרוויח מזה. אתם יודעים למה אני מרוויח מזה? כי אני רואה יהודי שאני רואה שאני אוהב אותו, כיף לי, כי אני בעצם הוא חלק ממני, זה אח שלי, וכיף לי להיות בחברת אנשים שאני אוהב. אחים יקרים, אתה שם את הציצית נשמה שלי? הרב אמר, יש לך שכר, זה נכון. כל שנייה ושנייה אתה מקיים בזה מצוות עשה מהתורה. כל שנייה ושנייה מצוות עשה מהתורה. מצוות עשה מהתורה. כל שנייה. וזה שכר, אתה תקבל על זה, כי בורא עולם לא יישאר חייב על כלום. עולמות של עולמות של עולמות יכולים לחכות לך רק על ציצית אחת שלבשת פעם, יום אחד. ממש ככה, עולמות, עולמות של טוהר, של גן עדן, של אור, אור זיו פני השכינה, בגלל ציצית אחת. עולמות. אבל יש מדרגה יותר גבוהה. יותר גבוהה. אני רוצה לשמח את בורא עולם, שיהיה לו עוד אור, שיגיד, יגאל הקטן, וואלה, היום שימחת אותי עם הציצית שלך. שאתה יודע, יגיד, זה הצדיק, שמואל הצדיק היום, עשה זה, וזיקת הרבים, ושלח סרטון, שהסרטון הזה עוד אחד שמע, ועוד שתיים שמעו, ועוד שלוש שמעו, ועוד זה, ועוד זה. אני לוחץ על הכפתור ואומר, לשם ייחוד קודשה בריחו, אני בא לשמח אותך בורא עולם, זה קורבן בשבילך. זה מתנה בשבילך. מתנה בשבילך, כשאני עכשיו גברת יקרה, את שמה בגדים צנועים בבוקר. לא בגלל חברה. לא בגלל מורה, ולא בגלל חברה, ולא בגלל ההורים, ולא בגלל אף אחד. אך ורק, אך ורק לשמח את מי שמגיע לו את הכל בעולם. זה אבא שבשמיים. לשמח אותו ולשמח אותו בגדול. מגיע לקדוש ברוך הוא שנעיר לו, נעיר לו, נעיר לו מתוך כל הכאב הזה שיש בעולם הזה. החושך שמכסה את הארץ. הפירוט שיש בין האנשים, הגירושים והכאב, אני אומר, אתם לא מבינים, אולי אני שרוט, אני לא יודע מה יש לי. אני עובר ליד בית כלא, אחים יקרים, אני עובר ליד בית כלא, אני רואה אנשים, אתה יודע, מספרים לי סיפור, היום בא אליי בן אדם, אומר לי, הרב, דברך את אבא שלי ואת אחותי. אולי חולים? שניהם בבית סוהר, אומר לי. איך הגיע משהו, מה קורה פה? מה כואב, מה כואב לי? לפעמים אני פוגש כל מיני חבר'ה שיש להם עולם תחתון ובלגן, אתה יודע, מספרים לי את הסיפור שלהם, אני עומד לפני משפט, אחרי משפט, לפני זה, על תנאי, בלי תנאי, אזיק אלקטרוני, בלי אזיק אלקטרוני.
אני אומר, מה קרה? תספר לי, נשמה, מה, למה, למה אתה צריך להגיע למקום הזה בכלל? ואז הוא מספר לך שהוא עשה ככה וככה. אתה יודעים מה כואב לי באמת? למה לא הראו לך את הקדוש ברוך הוא, נשמה טהורה שלי, כשהיית ילד בן 6, בן 7, בן 8? אם בבית הספר שלנו היו רק מלמדים, לא תגנוב. לא תגנוב, לא תגנוב, כי אתה רק מפסיד. יש ספר, חובת הלבבות כותב, אתם יודעים, לא, סליחה, אני לא זוכר איפה ראיתי את המשל הזה. אדם גונב, אתם יודעים מה זה? זה אדם ששמו אותו במרכז העיר, פעם היו מענים, עינויים קשים. אחד העינויים היו, שהיו שמים אדם במרכז העיר, שימות ברעב. השם ירחם, איזה אכזריות, ככה היה. ורואים את הבן אדם יושב, ולאט לאט מצטמק, ומצטמק, ומצטמק, ויום אחד רואים אותו אוכל בשר. איזה בשר הוא אכל? בשר של עצמו. הוא כל כך היה רעב, הוא כבר לא השתגע מסכן. אדם שגונב, הוא גונב מעצמו, כי ברור להם לא ייתן לך שקל שלא מגיע לך. אם רק היו מלמדים את הילד בבית הספר, ילד נשמה תאורה שלי, אל תיקח שקל לא שלך. לקחת שקל, כלום, בוסם, אתה בא לחנות, אל תפתח בוסם, תעשה פיס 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 ותסגור, אף אחד לא ראה. אני מבין שהרבה עוד כאילו, זה משהו שכיח. הסתבך שם עולה. הדוגמיות מותר, אני בכוונה התכוונתי לזה, לפעמים אתה יודע, בן אדם רואה איזה בוסם, קרה לי איזה באומן, כאילו היה, רציתי לקנות לאישה בוסם, אני לא מבין בבוסם. אז אחד אמר לי, הרב, אני אעשה לך ככה. אני אומר לו, גנב, מה אתה עושה ככה? זה על חשבונך, מה אתה הבוס פה? טוב, לא באמת, חברים יקרים, זה כואב לי הלב, זה הבנים של בורא עולם יושבים לפני משפטים, למה, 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 למה האחים שלנו צריכים להיות שם בכלל? מגיע לקדוש ברוך הוא שמתוך כל הכאב הזה, אנחנו הקטנטנים האלה, נבוא ונשמח אותו, זה נקרא תשובה מאהבה, תשובה, הכוונה היא חוזר מאהבה, זה כמו אדם שברח מהבית, והוא החליט עכשיו לחזור הביתה, לא בגלל שאין לו מקום לגור, לא בגלל שהוא לא מצא את עצמו בדרך העבודה הזו, בגלל שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אני אוהב אותך בורא עולם, אני רוצה לשמח אותך. אני נותן צדקה, אני רוצה לשמח אותך. עכשיו אוספים כסף למשפחות נזקקות לפני החג. מי שיכול כמובן, אני כבר מתבייש בזה לבקש כסף, לבקש. זה לא בשבילי, זה בשביל משפחות, עושים להם חבילות, עופות, כל מיני דברים טובים. עכשיו אתה בא לך לתת, אתה בא לתת, למה אתה נותן? לא מתוך רחמנות, אל תיתן מתוך רחמנות. אתה תעשה מצווה, אבל זה לא המצווה המעודרת ביותר. תעשה את זה מתוך טוב, אני אוהב אותך בורא עולם, אני רוצה לשמח אותך. זה נקרא שאדם חוזר בתשובה מאהבה. עוד שיעור תורה. אתה הולך להתפלל ביום ראש השנה. אני בטוח שכולכם תגיעו לבית הכנסת. אני בא לשמוע כל שופר. לשם ייחוד קודשה ברכוש חינתה, אני רוצה ריבונו של עולם בשמיעה, באוזניים שלי לשמוע את השופר. כדי לשמח אותך בשמחת עולם. אומרת הגמרא, מי שעושה את זה, הרי הוא בעל תשובה גמור, וכל העוונות נהפכים לו לזכויות, ולא יבואו עליו איסורים. כי מה שפסק הרב עובדיה למטה, פוסקים למעלה בעולם העליון. הרב עובדיה כתב את זה בכתב ידו, שבן אדם שחוזר בתשובה מאהבה, בא לך ללכת חס ושלום לאיזה מקום לא צנוע. אל תלך נשמה, אל תלך, אל תלך, אתה תהיה יותר רעב, אתה תחזור הביתה מסכן, כי אתה תהיה רעב, ראית שם דברים לא טובים. ואתה אומר, אני לא הולך, למה אתה לא הולך? קורבן. קורבן לבורא עולם, ואני מקנה בקורבן שלך, אני אין לי יצר ללכת למועדון. לא מעניין אותי בכלל. שואל, לשבת, לשתות, מה, משעמם לי בעיים? יש לי דברים לעשות, מה לשבת, לשתות עכשיו? אני יושב בים, אני אראה את הים היפה, אני אראה דגים יפים, כן? נפלאות הבריאה, אני אראה ערים יפים, ירוק, שתבח שמו על העולם, על בורא עולם, על היופי שהוא ברא לנו בעולם, בטח, לשבח, לשיר ולהלל, זה תענוג גילאי. היום, ברוך השם, גם מישהו צדיק לקח אותי, אתם מאוד רציתי לצלול. אני אספר לכם את זה ככה, לצלול, לראות את הדגים היפים בשוניות בפנים, אבל זה לא צנוע שם, לא איפה אני אלך. אחד אמר, תראה איך הקדוש ברוך הוא כל כך שרוצה, כשאתה רוצה משהו, ייתן לך את זה בקדושה. בא אליי מישהו, אומר לי, הרב, יש לך משהו שאתה רוצה לעשות? אמרתי לו, יש לך אופנוע ים? דרך אגב, לכל הבחורים, אני, השם זיכה אותי, יש לי רישיון לאופנוע ים. מה אתם חושבים, רק לזה? גם לדוסים, יש לנו עושה עם הזקן, משתבח שם הולעת, יש לי תמונות, הזקן שלי על הפנים. קיבלת עד היום, אתה מעריך? אתה מעריך מה שקיבלת עד היום? ואז הוא אומר לך, כן, אני מעריך. אתם יודעים איפה המבחן שלכם מול בורא עולם, במיוחד לרווקים, גם לנשואים? זה בכיבוד אביהם. כיבוד אביהם. אני אגיד לכם את זה במילים פשוטות, כי הזמן שלנו קצר. אל תגיעו לראש השנה
אם לא, הלכתם. ואני מציע לכם לעשות את זה עוד היום, עם אמא ואבא הרוי. לנשק להם את היד. וגם מי ששומע אותי. אמא הביאה אותנו לעולם. אמא, אמא זו אמא. עשתה לנו כל כך הרבה בחיים. לפעמים אני אומר לבנות שלי, אתם בכלל לא יודעות מי זו אמא.